אנשים בלילה, שעה עד חצות עם קובי מידן. לילה טוב אנשים בלילה, כהרגלי מדי פעם, אני שמח שאתם פה, זה הרגלי תמיד. מדי פעם אני מתחיל איתכם עם קצת שעשוע, נותן לכם כמה עובדות ונראה מתי תצליחו לנחש ביניכם לביניכם, אין לנו פרסים ואף אחד לא ידע. מתי תצליחו לנחש מי האורח שלנו הלילה? אני אתן לכם, אתה תצליח לנחש, אל תגיד, אל תדבר שלא יזהו את הכל. אוקיי, הוא התחיל מבחינת עבודה, הוא התחיל כמסגר בסולל בונה. אל תגיב. פעם אחת עשו הפגנה לכבודו, ובין המפגינים היה הרב עובדיה יוסף, שיצא להפגין לכבודו, לטובתו. מה אתם אומרים? יש איזה... הוא לא איש שס, זה לא אריה דרי, לא. אוקיי, נמשיך. הוא נכנס לפעילות ציבורית אחרי שסגרו לו את המועדון בשכונה. הוא היה חבר הכנסת הראשון למיטב ידיעתי שנפגש עם יאסר ערפאת. לא יודעים, אה? את השמאל הוא לא מאוד אוהב מאז, כלומר היום, אפילו הייתי אומר די מתאהב את השמאל, וגולדה מאיר חשבה שהוא לא נחמד. צ'רלי ביטון, שלום. שלום, שלום. ראיתי שאתה יושב ומקשיב, אתה אומר, וואלה, אני... כשאתה מסתכל אחורה, אתה אומר... האמת שזה מפתיע, תראה, אני לא מורגל בכאלה הקדמות שמציגים אותי, אז עשית את זה יפה לדעת. אני מודה לך, אבל כשאתה חושב על החיים שלך אחורה ועל הדברים האלה, זה עדיין חלק מהדברים שאתה אומר, וואלה, אני... כן. כן, אה? אתה יודע, זה מפתיע, אתה עובר איזושהי תקופה בחיים, אתה מתבגר, הופך להיות חלק מהמדינה הזאת. מהתושבים שלה, לטוב ולרע. וזהו. בן כמה אתה היום? 65. עד 100. חודש אתה בן 65? לא, וחודש. וחודש. נו, אז לפני חודש היית בן 65. כן. איפה גר היום? אני גר במבשרת ציון, יישוב קרוב לירושלים. אוקיי, עובד או פנסיונר? פנסיונר. של הכנסת, מה שנקרא. כן, עובד גם... עובד עם חבר'ה צעירים, עם נגיד, אנשים... נגיד, ספר לי על דבר שניים שעשית בימים האחרונים, ככה, אני במסגרת. אני יודע להקים קבוצות עבודה, למשל, כאלה שלא מסתדרים ולא מצליחים למצוא את עצמם, אז אנחנו מביאים אותם למשרד העבודה והרווחה, מנסים ליצור מהם קבוצה. בדרך כלל אנשים, אתה יודע, שחסרי מעש, חסרי עבודה, חסרי, אני לא יודע, השכלה, מה שאתה רוצה. ומהם אנחנו מנסים לעשות איזה קבוצות עבודה שיסתפלו בשיפוצים, יעזרו לאנשים בוגרים, לצעירים, לכל מיני תיקונים, כל מיני כאלה. לוקחים להם הלוואה, ומזה הם מתקיימים, ואחר כך הם מחזירים. זאת אומרת, אתה פעיל, אתה פעיל. מעט. מעט. חסר לך יותר פעילות? היית... תראה, אני עשיתי דברים הרבה מעל ומעבר למה שאני עושה היום, כמובן. אתה מתגעגע קצת לפעלתנות? מתגעגע? יש מידה מסוימת של געגוע, אבל אתה יודע, אתה מתבגר, אז אתה הופך להיות קצת איטי יותר. בשנה האחרונה חזרת יותר ככה להתראיין ולפריים התקשורתי, בגלל המחאה, ונגיע למחאה הזאת, גם כי היא הייתה נלהב ותומך נלהב של המחאה, גם כי בנך החורג היה אחד מראשי המחאה שניח של הרופאים. כן. בסדר, אני רק עכשיו מנסה להשלים את תעודת הזהות עכשיו, לפני שנצלול פנימה. 65, מבשרת ציון, פנסיונר של הכנסת, מתעסק בפעילות חברתית, קצת מתגעגע לפעלתנות של פעם, ילדים. דבר איתי בילדים, מספרים וגילים ועיסוקים. נשוי פעם שנייה, צריך להגיד? נשוי פעם שנייה, יש לי חמישה ילדים. אשכנזיה, אשכנזיה. אשכנזיה פולניה. פולניה, אוקיי. חמישה ילדים. הלכת הארדקור. כן, אוקיי. חמישה ילדים, ילדה גדולה, היא עוסקת במה שנקרא חינוך מיוחד. השנייה בסדר הזה היא עורכת דין, דיאת. יש לנו את הבן... המאמן כדורגל שזה אלי ויש לנו את שי
שזה נידוניה. שזה הבן של אשתך השנייה שגידלת, נכון, אבל נכון, גידלת, נכון? נכון. והוא... קיבלתי אותו בן... שנה? 10-11 חודשים. כן. והוא רופא. והוא רופא. אוקיי. ויש לנו את הקטנה שהיא לומדת כלכלה ותיירות. והיא משותפת של שניכם. כן. צריך לקבל את כל התמונה, צ'רלי. יפה. בסדר, לצעירים שבינינו נספר שצ'רלי ביטון נכנס לפנתיאון לא לבד, יחד עם עוד חבורה הירואית של אנשים, אי שם בשנות ה-70 עם הפנתרים השחורים. נכון. ועם אותה הפגנה מפורסמת מול המשרד של... טדי קולק. טדי קולק שאמר לכם, תרדו מהדשא. ומול הביטוי של גולדה מאיר שאמרה שאתם לא נחמדים. נכון. אני רוצה שנתחיל דווקא במבצע חלב. יפה. אני אדבר לאנשים שאתה יודע, אולי פחות זה מכירים. זה בסדר גמור. תתחיל מאין שתרצה. מבצע חלב. ספר לי על מבצע חלב. מבצע חלב, זה היה אחד המבצעים. תראה, אנחנו קצת היינו שונים בנוף הפוליטי, מתנועות פוליטיות שקדמו לנו, כמו כל מיני ארגונים ותנועות, שבעיקר, אתה יודע, עסקו בכל מיני התנדבויות וכל מיני דברים כאלה. אנחנו היינו ארגון קצה אחר של הסקאלה, אם אני יכול להגיד כך. ומבצע חלב, זה היה אחד המבצעים שלנו, כמו שעשינו מבצע שמן וחלב ולחם. אז אנחנו לקחנו מוצרי חלב בעיקר אני לא יודע אם אתה יודע, אבל באותה תקופה היו מחלקים חלב בבקבוקים. צ'רלי, אני זוכר. לא יודע, אני זוכר. לקחנו את הבקבוקים האלה. היו משאירים את הבקבוקים ליד הדלת. ליד הדלת. לקחנו אותם ליד הדלת, כשהם כבר היו מלאים. היו שמים אותם ריקים עם כסף. החלבן היה בא, אוסף את הכסף ושם בקבוקי חלב מלאים. אנחנו לקחנו את בקבוקי החלב המלאים האלה. משכונה עשירה, מרחביה, נכון? משכונת רחביה. השארנו שם קרוז, שבו פנינו בצורה לא הכי יפה בעולם, אמרנו להם, תוותרו היום על החלב שהוא מיועד או לכלב או לחתול שלכם, ואנחנו נעביר אותו לילדים עניים בשכונות שזקוקים לזה יותר. היום זה קצת נשמע לא הכי... לא הכי מה? לא הכי מקובל. וחילקנו את זה באמת בשכונות, וגולדה השתוללה, התחילה להגיד שאיך זה יכול להיות, לא ייתכן שילדים אין להם חלב, ואנחנו ממציאים. תשמע. ככה עשינו עם מוצרי לחם, ככה עשינו עם מוצרי שמן. כן, אתה מדי פעם נשמע את סימני הסיגר בקולך, כן. הייתם חבורה די קטנה של אנשים. כן, בתחילה היינו חבורה קטנה מאוד. והממסד נורא פחד מכם. פחד מאיתנו, רדף אותנו, נלחם בנו, נאבק בנו. אני הבנתי שגם השבק נאבק בכם. כן. איך השבק נאבק בכם? מה, הייתם במעקב? היינו במעקב יומיומי. זאת אומרת, למשל, יום אחד, אני לא יודע, הלכנו לאיזה חבר לשמוע מוזיקה באוניברסיטה, הכרנו אמריקאי, אני לא יודע, באותה תקופה אחרי מלחמת ששת הימים הגיעו לפה המוני אמריקאים. מתנדבים, כן. שהיו גם מתנדבים והיו גם רצו לתור את הארץ, מה שנקרא. והכרנו כאלה חברים, ושמענו אצלהם בבית מוזיקה, ואתה יודע, בלילה בשעה מאוחרת אין אוטובוסים, ואנחנו לא כאלה שיכולים לקחת מונית. אז צעדנו ברגל מהאוניברסיטה בירושלים למרכז העיר. ועמדה לידינו מכונית לבנה, שהיו שם אנשי שבק, אחר כך הבנתי, ושאלו אותנו לאן אתם הולכים. אז אמרנו, הביתה. בואו ניקח אתכם הביתה. עלו אותנו ברכב, הביאו אותנו הביתה, אמרו עכשיו אתם תנוחו וגם אנחנו ננוח. אז הבנו שזה מעקב ככה קבוע. יפה, זה שיטה לקצר משמרת, להביא את הנעיקב הביתה. יפה, יפה. אז גם פחדו מכם, גם ניסו לקנות אתכם. ניסו לקנות אותנו כמעט בכל האמצעים. ספר לי פעם אחת שאתה זוכר, הכי שהיו קרובים לקנות אתכם. אשתו של בן צבי. איזה בן צבי? שהיה נשיא המדינה. כבר לא, אז. נכון. אשתו שנשיא לשעבר. נכון, נכון. כן, כן. אשתו, רחל ינאית? נכון. אוקיי. אשתו הגיעה למשרד של עורך דין שלמה סיגב, שהוא היה עורך דין שייצג אותנו. כן. והיא הציעה לפגוש אותנו, והיא הציעה לו איזושהי הצעה, והוא אמר שהוא לא מאמין שאנחנו נקבל אותה, אבל היא עדיפה לפגוש אותנו ולהציע את ההצעה בנוכחותו. אוקיי. והציעה לנו תחנת דלק בדימונה. היא ישבה מולכם והציעה לכם תחנת דלק? כן, כן. תחנת דלק בדימונה, עם דיור, עם בתים, עם... רגע, ואתה אז בחור בן 25-6 בטח. כן, אבל... בלי גרוש של התחת. כן.
ויושבת אשתו של הנשיא לשעבר. לא ידענו מי זאת. לא משנה, אבל ידעת שהיא חשובה. כן. והיא מציעה לך תחנת דלת. לא חשבת לקחת? לרגע לא? לא, לא, לא. תראה, משום שאנחנו הבנו מלכתחילה שמתכוונים לקנות אותנו, וגם מנסים גם לעבוד עלינו. זאת אומרת, הדברים היו משולבים. זאת אומרת, לא הייתם תמימים לגמרי. הייתם קצת תמימים. כן, מעט מאוד תמימים, אבל גם לא תמימים, כמו שאתה מכנה את זה. ובמידה מסוימת, גם האמנו וגם לא האמנו. עכשיו, גם כשהאמנו, לא התכוונו. זאת אומרת, גם אני וגם סעדיה וגם... סעדיה מרציאנו. כן. ועוד ניסיון של הממסד להיאבק בכם. היום, במרחק זמן, זה נראה כמעט תמוה. כי באמת הייתם חבורה קטנה של אנשים. אתה יודע, כשאתה מדבר היום על, על, על 500,000 איש שיוצאים לרחובות... זה מדהים. זה מדהים. Mm-hmm. ואתם הייתם, 20, 30 חבר'ה, בלי כוח פוליטי מאחוריכם, גם בתוך השכונות לא היה לכם, ועל זה גם אני רוצה לדבר איתך. כי נתפסתם כשמאלנים, שזה גם... ואז הממסד למרות הכל היה מאוד לחוץ מכם, והקים ארגון דמי שילחם בכם מבפנים. פנטרים כחול לבן. פנטרים כחול לבן, אני לא יודעת, עד התחקיר... אבל זה מאוחר יותר. לא משנה, אני... שמע, אנחנו מדברים אחורה עכשיו, בסדר. במתכונת הראשונה הם באמת נבהלו, כי באמת הוצאנו המונים לרחוב. זה לא שבאמת היינו רק קבוצה של 30 איש. היינו קבוצה הרבה יותר רחבה, והיה לנו השפעה בשכונות, והיה לנו השפעה. אז היום יש אינטרנט. באינטרנט אתה מכניס הודעה, אתה אומר, אנחנו יש לנו הפגנה, אתה אומר מה הנושא, אנשים מתאספים, מתלבטים, מנהלים דו-שיח. אצלנו לא הייתה האפשרות הזאת, אז היינו מגיעים למועדונים שבהם ישמעו מוזיקת ריקודים, ושם היינו משתלטים על המיקרופון ומבקשים מהאנשים, מסבירים להם פחות או יותר בכמה מילים. מה הנושא ומה הרקע ומדוע אנחנו הולכים להפגין, ואנשים היו מצטרפים להפגנות שלנו. איך הייתה התקשורת איתכם אז? התקשורת בהתחלה הייתה קצת עדינה, ולאחר מכן הייתה לוחמנית ואפילו נשכנית. כן. נגדכם. כן. נשכנית על מה? כלומר, נשכנית, מה נשכו אתכם? נשכנית, משום ש... לא למה, איך? איך זה התבטא? איך זה התבטא? בזה שהם כל הזמן ניסו לפגוע... להשפיל, להעליב, להגיד שאנחנו, התביעות שלנו הן תביעות דמוניות, דמיוניות, מה שאתה יכול לעלות על הדעת, והיה אפשר להגיד, אמרו נגדנו. גם אל תשכח שהתקשורת הייתה חלק מהשלטון, זה לא תקשורת כמו היום, שהיא באמת פרועה, גלי צהל. אני הייתי יכול לעלות על דעתי, לשבת בשולחן בגלי צהל, ולדבר עם קובי מידן באותה תקופה, לא היה עולה על הדעת בכלל. כל ישראל היה משרד ראש הממשלה. זאת אומרת, כל ישראל כששידר חדשות, הוא היה צריך להתקשר לפקיד במשרד ראש הממשלה, שיאשר את אותה מהדורת חדשות. טוב, אני רוצה שנשמע שיר ראשון. יאללה. שאתה בחרת, אבל לפני זה תענה לי במילה אחת ונרחיב אחרי זה. כן. היום יש יותר אפליה מאשר בתקופה ההיא או פחות? לדעתי הרבה יותר. הרבה יותר. כן. אוקיי. שיר ראשון שבחרת הוא שיר מזרחי ידוע של הביטלס. אוקיי, אלינור ריגבי. אז זאת שבכנסייה וכל זה, אה? כן. אתה רוצה להסביר, להגיד, סתם או סתם, סתם אוהב? כן. אוהב, יאללה. אורח שלנו באנשים בלילה, הלילה הזה, עם הבחירה של אלינור ריגבי. דיברנו קצת על, על, על הפנטרים של אז, ולפני השיר אמרת, יש היום הרבה יותר אפליה, אולי גזענות, אנטי-מזרחית, מאשר אז בזמנים ההם. תן לי 2-3 דוגמאות. כמעט בכל תחום של ה... בכל תחום מתחומי החיים שלנו, הגזענות באה לידי ביטוי, וכל פעם אתה מופתע מחדש, לפחות אני, כל פעם אני מקבל הלם מחדש, ואני אומר, למה המדינה הזאת, או ההנהגה שלה, או הציבור שבה הוא זה שהוא המעטפת של המדינה הזאת, הוא זה שצריך לכאורה להתקומם. לשבור, לא לשבור את הגזענות הזאת ואת האפליה הזאת. דוגמה, תן לי דוגמאות איפה היום, יותר מפעם. למשל, קח את כלי התקשורת, קח את גלי צהל, הנה באנו, אני באתי הנה לגלי צהל, שאלתי כמה פרנקים יש פה. אין פה, אולי יש את הבחור הזה שפותח את השער בכניסה, וחוץ מזה אני לא, אולי המנקות או המנקים אם יש כאלה, אני אין לי מושג, אני לא... אבל בכל כלי התקשורת במדינת ישראל, אתה כמעט ולא תראה מזרחים, בשום פנים ואופן לא נותנים למזרחים
עם כל הרצון הטוב של האנשים להילחם, לרצות, להשתלב, להיאבק על מקומם בחברה, בשום פנים ואופן לא נותנים להם. בעיתונות בוודאי שלא. אני יודע מה, רק אם הוא צלם, או רק אם הוא עושה פעולות ניקיון, או עבודות כאלה ברמה נחותה יותר. באוניברסיטאות אתה רואה שהמספרים שלנו לא מצליחים לגדול ולא מצליחים להגיע לממדים. כך את תחום הפרסומת, אנחנו כבר בתקשורת, אז כך את התחום של הפרסומת. אתה תראה מזרחי שם, מזרחי הוא רק תוצר של לעג ושל ביזוי. במשרדי הפרסום או בתשדירים? בתשדירים, אפילו הקבוצה שעוטפת או זאת שמוציאה את המיליארדים האלה שיש. אז הכסף הזה למי יוצא? לאותם אשכנזים עוד פעם, ולאותם אנשים, ולאותו ציבור. אתה יודע, אבל הביטוי שאתה משתמש בו, פרנקים, כן. הוא קצת ביטוי של פעם. לא, אבל הוא נשאר אותו דבר אצלי לפחות. זהו. הוא נשאר אותו דבר. תראה, הבן שלך, הבת מתקומם. המשותפת כן, שלך, כן, כן, לך כן, יש אישה, כן, אמרת כן, פולניה. כן. יש לכם בת משותפת. כן. מה היא? מה היא? כן. היא בעיה, מה, זה לא, אני אומר לך, לא, היא לא פרנקית והיא לא לא פרנקית, כן, אבל יש המון כמוה היום, אבל הדימוי המון שלה, כמוה, הדימוי, גם פה בגלי צהל, גם בתקשורת, הדימוי שלה הוא של מזרחי, לא יעזור לה כלום, איפה שהיא תלך, יש לה את התווית הזאת, כן? של ביטון, בוודאי, מה, אני מתפלא עליך, אני, לפעמים אתה יודע מה, אני המום שאתם אפילו שואלים את השאלה הזאת, ובמידה מסוימת גם מקבלים את זה בהפתעה, כאילו, מה, זה באמת ככה? מה, יכול להיות? ייתכן דבר כזה? אני אומר לך שזה דברים קבועים ביום יום כמעט בכל מקום. תראה, אני יודע מה, בקיבוץ, הייתה הבת שלי, הייתה לי בת בקיבוץ, שלא יודע, כל הזמן קיבלו אותה כדבר מובן מאליו, כי אני הייתי חבר כנסת. ביום שאני עזבתי את הכנסת, באותו יום גרשו אותה מהקיבוץ. זה לא יאומן, זה פשוט דבר מדהים. אתה סיפרת פעם? והיא הייתה בת ש... אין אחד בילדי הקיבוץ שלא אהב אותה. אתה יודע מה זה? כשאתה רואה אותה ואותי, אתה אומר, אני לא מאמין שהיא ביתך. זאת אומרת, היא, הילדים, היא הייתה אחראית על כל הגנה. במה לא הייתי מאמין שהיא ביתך? לא, כי אני יותר בוטה, ואני יותר נאבק על זכויות שלי. הילדים שלי מבטרים. יש לי בן שאמרתי לך, מאמן כדורגל. אלי קורנו. כן, שהוא הלך פעם למועדון בלילה, ולא רצו להכניס אותו. אמרו לו, לא. זאת אומרת, אתה יודע, כמו שיש, איך זה נקרא? סלקציה. הסלקציה הזאת. אז באופן כזה בוטה וגזעני, אמרו לו, אתה לא נכנס למועדון? הוא הוריד את הראש והלך. אני לא הייתי מסכים לדבר כזה. אני זוכר בתקופתי, אנחנו שרפנו מועדונים. אנחנו הרבצנו לאנשים האלה מכות רצח. אנחנו באנו לאנשים כאלה שעמדו במועדונים ועשו סלקציה, ושברנו להם עצמות. שלחנו אותם לבתי חולים, ויש הרבה בירושלים ידועים, מקובלים, מכירים. ואנחנו לא הסכמנו לדברים האלה, ולא נתנו לדברים האלה לצמוח. היום עושים את זה, וזה עובר. וזה מוציא אותי מדעתי. אני לא מבין איך זה יכול להיות שהממסד הזה, עם כל המשחקים, אתה יודע, של חברי הכנסת וכל מיני מערכת חקיקה כזאת ואחרת, עושים הכל כדי להמשיך ולהשאיר את המצב הזה כמו שהוא. תראה, מצד אחד, אתה יודע, אתה מתפלא על ההתפלאות שלי, אבל אני אתן לך דוגמה למה אני מתפלא. כי כן יש זהות מזרחית חדשה גם. כלומר, אתה יודע מה? תסתכל למשל... כאלה שמתכחשים לעצמם. לא, למה? תסתכל על מה שנקרא המוזיקה הים תיכונית. כן. תסתכל. כן, בסדר. אנחנו פה באמצעי התקשורת שנים התעלמנו. כן. שנים השתקנו. כן. איך צריך להגיד כן, את הדברים כן, כמו כן, שהם כן. באמת. טוב שאתה כן כזה. ברור. וזה ניצח. וזה ניצח. והיום יש שם הקהל גאה, ויש שם כסף, ויש שם ממסד חדש, ויש שם כוח. כן. אז גם הדברים האלה קורים. לא, אבל אתה יודע שיש תמיד את הפינה הזאת של המזרח תיכוני, ושל המזרחי, ושאנחנו תמיד דחויים. תראה, למשל, אתה יודע מה, אני יכול לתת לך דוגמאות okay. בנושא של האוכל. כן. אז אנחנו הצלחנו להחדיר את זה במידה מסוימת לתוך האוכלוסייה הכלל ישראל. לתוך המטבח הישראלי. את המטבח המזרחי. המטבח המזרחי. Okay. אני יודע מה, קח את זה, נבחרת ישראל למשל. פעם לא היה שחקן אחד מזרחי בשום פנים ואופן, עד שהצלחנו, אני יודע מה, פה ושם עוד אחד ועוד אחד. והיום אתה יכול לבוא ולהגיד, בכל זאת, קבוצות הכדורגל, מרביתם, הטובות שבהם לפחות, אז אתה רואה מזרחים שם.
פעם זה לא היה, היה סטלמך, והיה... נו, כל מיני, לא נכון, שפיגלר היה, שפיגלר כן, ושפיגל כן, וכל כן. זה. תגיד רגע, סיפרת פעם שהיה לך מקרה נורא מעניין עם שני הבנים, עם בן אחד שהוא אלי, והבן השני שהוא הבן של אשתך. שהוא שאל ששניהם בני אותו גיל, זה לא יאומן. ספר. שניהם בני אותו גיל, ושניהם הלכו לאותו בית ספר, ולמדו באותה כיתה, ואמא שלהם גם הייתה מורה שלהם. ואז אחד קיבלו ואחד לא? לא, אז כשהלכו לצבא, אתה ראית את השוני ביניהם, אתה מבין? זאת אומרת, איך מתייגים את זה ואיך מתייגים את זה, והכל על פי שם המשפחה, ועל פי שם האבא, ועל פי... כל מיני דברים שאני... תגיד רגע, עכשיו אמרת לאנשים שעשו סלקציה, ואנשים שתפסנו אותם בהתנהגות גזענית, היינו שוברים את העצמות. כן. היית עושה את זה גם אישית. אישית עשית את זה. עשינו אישית, okay. אני מדבר איתך על אישית. עכשיו, כל המקרים שבהם נהגת באלימות, היו מקרים כאלה או שהיו מקרים שגם פשוט, בלי קשר למאבק ובלי קשר לגזענות, פשוט איבדת את הראש? יש מקרים כאלה, אני מניח, אני לא יכול לתייג, אלא אם תזכר לי או תכוון אותי לאיזשהו נושא או לאיזשהו עניין. לא, למה אני אומר את זה? אני אומר כי היו לך לא מעט הסתבכויות. כן, בוודאי. חלקן הסתבכויות שהלבישו עליך. כמו למשל הפגנה ברישיון, לקבל איזה... אבל חלקם, אתה יודע, אם אתה בטיסה, מדליק סיגריה ומריח חבות ואתה עושה בלגן. נכון, אבל אני לא אעשה דבר כזה. זאת אומרת, היה לי כל מיני דברים מצחיקים מהסוג הזה, אבל לא מלהדליק סיגריה. זאת אומרת, אני יודע שיש איסורים מסוימים. אם אתה מדבר על משהו שהיה לי באיזה טיסה... לא, השאלה, כן, השאלה אם זה לא חיזק את התדמית של אלה לא רציניים, אלה עולה להם אדם לראש, אלה התדמית הפרנקית. ההתנהגות הזאת, אם לא חזקת התדמית הזאת, ובעצם עבדה נגדך. תראה, עוד הפעם, כשנוצרים מצבים כאלה, מעוותים נגדך, אז אתה יוצר את הניסיון להיאבק בתדמית הזאת, או בנושא הזה, או במאבק הזה שמנסים להילחם בך, בדרכים שלך. שהם, אתה יודע, הם הרבה יותר בוטים, והרבה מכוערים, ולא יפים. כל מיני כאלה. ואם אתה אומר לי שהיום יש הרבה יותר אפליה, החשבון הפשוט אומר שהפנתרים נכשלו. כי לא הצלחתם להתניע מהלך של שינוי אמיתי. תראה, אל תשכח שאנחנו היינו תנועה שלא היה לה תקציב, ולא היה לה כסף, ולא היה לנו הרבה אפשרויות. לא, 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 ולא היה לנו הרבה אפשרויות. שיחסית למי שהייתם עשיתם המון, אבל בגדול... אנחנו אבל הצלחנו לעשות מהפכה במדינת ישראל. באמת? כמעט בכל תחומי החיים. אם אתה לוקח את מערכת החינוך, עשינו מהפכה שם. אם אתה לוקח את נושא הדיור באותה תקופה, חבל על הזמן. אלפי אנשים הכנסנו אותם לדירות. אני אספר לך סיפור, אני הייתי בצ'כיה, הלכתי לבקר את הבן שלי. אוקיי. והיה יום הולדת. אמרתי לו, בוא נחגוג לך יום הולדת. לאן נלך? לא, למד שם רפואה? כן. אוקיי. אני אומר, הוא עוד לא ידע איפה, הוא לא הכיר שום דבר. אמרתי לו, בוא נחלה אזור היהודי. ראינו איזו מסעדה שנראיתה לי ככה נחמדה. הצצתי פנימה, ראיתי וילונות יפים. אמרתי, בוא ניכנס הנה. כן. נכנסנו, אכלנו, אני לא רוצה להאריך. אכלנו ארוחת ערב מפוארת. לא, באמת, לקצר את העניין. ואז מגיע השלב שבו אנחנו מבקשים חשבון, ומגיע הפתק של החשבון, וכתוב לא לתשלום. אז אני שואל אותו, צ'י, מה זה, מה הסיבה, מה... דבר איתה צ'כית, אני לא... תנסה לבדוק מה... אז היא הצביעה לי על הבר, ניגשתי לשם, והתחלתי לדבר בישר בעברית, שאלתי מה... מה קורה? אז הוא אומר לי, אתה צ'רלי ביטון, נכון? אני אומר לו, כן. הוא אומר לי, אתה יודע שבגללך אבא שלי קיבל בית... בשנות ה-70, בנתניה, בגלל המאבק שלכם וכו' וכו'. מראה לי אישה, אומר לי, אישה בגובה 1.90 מטר, אומר לי, זאת אשתי. מעל המסעדה אנחנו גרים, אלה הילדים שלי. אתה רואה ילדים צ'כים. מעל המסעדה גרה המשפחה שלו. אני הייתי מופתע, המום. זרקתי 100 דולר, כי אני פחות או יותר ידעתי מה הערך של אותה ארוחה. והוא בא בלילה. לאוניברסיטה, כי אנחנו סיפרנו לו שהוא לומד רפואה, ואיפה הוא לומד וכו' וכו', והוא בא ושם את הכסף במעטפה, בתא שלו, צלצל אליי למחרת, אמר לי, אני הייתי במלון, אמר לי, הוא הביא את הכסף אליי, אמרתי לו, קח אותם, זה כבר שלך, אם הוא כבר בא עד לשם. יפה, יפה. אז זאת אומרת, אתה אומר כאן דבר והיפוכו קצת, אבל אני מבין, אתה אומר, מצד אחד, המצב היום הרבה יותר גרוע, מצד שני, עשינו הרבה שינוי. עשינו הרבה מאוד שינויים. למשל, כל חוקי העבודה
של מדינת ישראל בתחום המוסד לביטוח לאומי. המוסד לביטוח לאומי היה פחות או יותר מוסד שנתן גמלאות לנכים ועוד איזה שניים שלושה דברים וזהו, זה היה מוסד לביטוח לאומי. אנחנו עשינו מהפכה במשרד העבודה. פעם היה משרד הסעד, היום יש משרד העבודה והרווחה, זה הודות למאבק שלנו. תגיד, בזה שהלכת בסיכומו של דבר לפוליטיקה, כן, עם רקח, כן, עם המפלגה הקומוניסטית, נכון, כאשר אתה בא מהשכונות, כן, כאשר השכונות לא רק כך, גם מרץ אצלם זה מוקצה מחמת מיוס, נכון, ואתה הולך אל השמאל שבשמאל, זה לא טעות היסטורית שלך? מצד אחד זה טעות היסטורית, אבל רצינו להראות למזרחים שלנו גם כן את העניין הזה. זאת אומרת, אם אתה רוצה היום לבוא ולנסות לקבל איזשהו חיבוק מחלק מסוים של הממסד, זה תמיד יהיה השמאל. זאת אומרת, אם אתה מוקצה, אז השמאל הוא מוקצה, ואז יש איזשהו חיבוק הדדי של המוקצים. ואז אתה מקבל איזושהי תנופה כזאת, ואתה מגיע, אני יודע מה, במקרה זה לכנסת. אתה יודע מה, אני לא מעלה בדעתי שהייתי יכול להשתלב באחד מהמפלגות, מפלגת העבודה או הליכוד, או מפלגה מהסוג של מה שנקרא הממסד הישראלי. זאת אומרת, זה לא הייתה בחירה שלך, אלא חוסר ברירה, אתה אומר. נכון. כן, כאילו, אוקיי, אם היום תבדוק את הרשימות של הליכוד, ולא רק, כמובן לא מדבר על שס, אבל אפילו מפלגת העבודה, לדעתי אתה תמצא שם אחוזים נעים של בני עדות המזרח. כן, אבל עוד פעם, זה אנשים שכבר אילפו אותם. או, אז כל אחד יופי. סליחה, זה כבר אנשים שעושים את מה שהם רוצים. תראה, ימין סוויסה ניסה להיכנס במפלגת העבודה, נתנו לו. סעדיה מרציאנו ניסה להיכנס דרך מפלגת העבודה, נתנו לו. אבל הם רוצים אנשים כמו... בסדר, נשמע שיר שני, נדבר אחרי זה על חיבתך הגדולה לשמאל. וגם, אני רק רוצה לשאול אותך שאלה, כמו שעשינו מקודם, תענה לי ואחרי זה נרחיב. המחאה של הקיץ הקודם, שהיית ממש אקסטטי, ממש מאושר להסתובב ברחובות עם החבר'ה, היא נגמרה? לדעתי לא. טוב. בסדר. שיר מספר 2, או, פינק פלויד מאני. טוב, אוקיי, בסדר. Where is the money, כמו שאומר פוליטיקאי שאני בטוח שתצביע בשבילו, יאיר לפיד. כן, מה זה? אוקיי.
אוקיי, לפינק פלויד, אנחנו עם צ'רלי ביטון באולפן של אנשים בלילה. אז למחאה, שאני לא רוצה לדבר עליה המון, כי גם דיברו עליה המון, ונדמה לי שהדיבור כבר מכיל את עצמו, וגם דיברו איתך על זה עליה המון, אבל בכל אופן. קראו להם הפנתרים הלבנים לאיזה רגע, והייתה מחאה אשכנזית ברובה, צריך להגיד את הדבר הזה כן, גם. כן. ואתה הסתובבת עם עיניים בורקות, כן. אנחנו עכשיו התחלת הקיץ, וזה נראה כאילו זה לא הולך לשום מקום. תראה, אל תשכח שבשלבים הראשונים של המחאה בשנה הקודמת, אז הזרימו לשם הרבה מאוד כסף. והיום אין את הכסף הזה. מי הזרים? הקרן? גם הקרן, אבל בעיקר הקרן. אתה מבין? עכשיו, הכסף הזה חסר. הכסף הזה איננו. כדי לארגן הפגנות בסדר גודל כזה, וכמויות כאלה של אנשים שדורש השקעה של ביליונים. אנשים לא מבינים את זה. לפעמים אנשים אומרים, מה זה הפגנה? אז כל אחד לוקח איזשהו פלקט ביד ויוצא לרחוב. זה לא ככה. זאת אומרת שהמחאה כרגע לא ממריאה, בעיקר בגלל שהמקורות הכספיים התייבשו. גם המקורות הכספיים התייבשו, וגם התקשורת היא לא אותה תקשורת, שהיום היא מתחילה להבין שהמחאה פגעה גם בה. זאת אומרת, אם אתה לוקח את התקשורת כתקשורת, אתה מבין שהם נפגעו אולי הכי חזק מהעניין הזה של המאבק הזה, שנשמע מוזר מה שאני אומר. אבל זה ככה, זה יותר, נכון. פחות אתה רואה מודעות נכון, בעיתונות, נכון, פחות... הרבה מאוד אתה רואה שהתקשורת היא זו הנפגעת העיקרית. יכול להיות שגם להנהגה הצעירה והתמימה, או הבלתי מנוסה של המחאה, יש חלק בזה שזה לא הגיע לשום מקום... תראה, אצל החבר'ה הצעירים האלה, שהם באמת ניהלו מאבק כל כך יפה, ואני מצדיע להם על, על, על הדרך ועל האופן שבה הם ביצעו ועשו והניעו את האנשים באמצעות האינטרנט, שזה כן. אחד הכלים שלא הייתי מאמין שיגיע אתה לממדים כאלה. אתה גולש? אני לא. לא, פייסבוק וזה כן. לא. כבר לא. כמעט אוקיי, ולא. אוקיי, אוקיי. אז אתה מבין שהם הצליחו להניע... דבר שאתה לא היית מעלה על הדעת, שהם יוציאו חצי מיליון, מיליון בני אדם יצאו לרחוב. נכון. ואנשים האלה פתאום קצת הסתובב הראש, ויש שם איזה בחור, אתה יודע, מהסטודנטים, כל מיני, שכבר התחיל לראות את עצמו כבר חבר כנסת, וכבר מחפש לו מפלגה איפה להשתלב. וזה אחד הדברים הכי עצובים שיש בעניין הזה. אם האנשים האלה היו ממשיכים את המאבק הזה באופן אמיתי, כנה, והם אלה שהיו מקימים תנועה שהמוני האזרחים במדינת ישראל היו נוהרים אחריהם ואומרים להם, רבותיי, אתם המנהיגים שלנו. למרות שאתם החבר'ה הצעירים, ואני חושב שהיום החבר'ה האלה הם ההנהגה האמיתית של מדינת ישראל, לא המנהיגים שיש לנו, אם זה פואד ואם זה... האנשים האלה עבד עליהם הכלח, אבל על הזמן. אנשים כמוני אתה יכול לשים בפח ההשפעה של ההיסטוריה. האנשים האלה, החבר'ה הצעירים האלה, הם אלה שיכולים להוביל את המדינה הזאת הלאה, והם אלה המנהיגות של העתיד, לטוב, לרע, ולא חשוב אם זה בליכוד, במערך, בכל מקום. אבל אם הם היו מובילים את המאבק הזה כמו שהוא, והיו אומרים, אנחנו רוצים להיות המנהיגים של מדינת ישראל, אני אומר לך שהמדינה הזאת, או לפחות חלקה הגדול, היה נותן בהם אמון, והם היו מצליחים להוביל את המדינה הזאת אבל זה אחרת. לא קרה, זה לא קרה. לא קרה, בוודאי שלא קרה. משום שהרבה וכאשר, אנשים... וכאשר זה לא קורה, אז ההצלחה היא גם כישלון. כגודל ההצלחה, גודל הכישלון. נכון. למה? כי לגייס עוד פעם את האנרגיה הזאת, ואנשים אומרים, כבר יצאנו מיליון איש לרחובות ולא קרה כלום. אז זה מחבא, זה מחבא את הלהבה להרבה שנים. כן, נכון. נכון, זה מצער. אבל אני מאמין בכל זאת, אתה יודע מה, תראה, לי יש איזשהו אמונה שהיא שונה מאנשים אחרים, במיוחד כמוך, שאתה אולי פחות מאמין. אני כל הזמן יש לי אמונה שסוף סוף זה ידלק, וסוף סוף זה יוביל ויביא לשינוי בחברה הישראלית הזאת. אתה קצת דתי. אני לא יודע אם זה נקרא דתי, אבל יש לזה משהו ככה כנראה. תגיד, אבל איך קרה שכאיש רקח לשעבר את היום לא סובל את השמאל? מה קרה? מפני שאני ראיתי את הצביעות שלהם, שאין בהם כנות, אין בהם אמת. אתה רואה שהם לא פחות
גרועים מאותם אנשים שמייצגים את הליכוד, ואם תרצה אפילו טייקונים, ואם תרצה אפילו בנושאים כלכליים וחברתיים, הם לא פחות שונים ממפלגות גדולות אחרות בקצוות האחרים של הפוליטיקה הישראלית. זה הצער, וזה מה שעצוב בתוך כל העניין הזה. ופעם אמרת שח. ובמיוחד הגזענות והזלזול, הגזענות כלפי מזרחים אצלהם מתחילה יותר מאשר אצל אחרים, בוודאי. תראה, בליכוד למשל, אתה תמצא הרבה יותר מזרחים מאשר במקומות אחרים. זה דבר שאי אפשר להבין אותו, להסביר אותו. זה רק במדינה הזאת זה יכול לקרות. כן, כן. טוב, פעם אמרת שש"ס הכי גרועים. ש"ס הכי גרועים, בוודאי. אני אומר לך עד היום, הם הכי גרועים שיש בכל המפלגות. הם אלה האויבים של המזרחים במלוא מובן המילה, משום שילדיהם בכלל לומדים באליטות במקומות של האשכנזים, ואת המזרחים הם ממשיכים להוביל. תראה מה זה הבן אדם, איזה מסלולים הוא עושה בחיים. אתה הולך, אתה 15 שנה חבר כנסת, 15 שנה, לא יום, 16 אפילו, לא יום ולא שנתיים, מטעם רקח. השמאל שבשמאל. אתה היום מדבר על השמאל, וואלה, אתה שומע כך שאתה מדבר, ואני חושב על אבא שלך, שהוא היה איש חירות, הוא הלך לחירות דווקא כי הוא שנא את מפאי. נכון. נכון? אז הנה אתה חוזר אליו אחרי כל השנה. ולא רק זה, אתה יודע מה, זה לא יאומן. כשאני הייתי בחדש, אז באתי לאבא שלי וביקשתי ממנו שיצביע בשבילי. אמר לי, אני מצטער, אני לא אצביע בשבילי. לא נכון. בחיי? מה זה? זה אחד הדברים ש... יושבים לי בגרון מאז שנבחרתי והלך לעולמו ועד היום. כי אתה בחדש... האמא, המשפחה, לא היה לי בעיה איתם בכלל. האבא, שהוא היה אידיאולוג, אתה בא אליו ואתה אומר לו, אבא, אני הולך להיבחר לכנסת, לא תצביע בשבילי? הוא אומר לי, לא. מעניין. וככה בעצם נפרדתם, זאת אומרת, עד סוף חייו הוא לא קיבל את הדרך הזאת שלך. לא, בוודאי שלא, תמיד היו לנו ויכוחים ותמיד היו צעקות עד לב השמיים. מהעולם הוא לא היה מוכן לקבל את הדרך. תן לי תמונה שלך בגיל 15, צ'רלי, לפני הפנתרים, לפני כל הבלגנים. איזה מין נער אני רואה, אם אני חוזר במכונת הזמן לשכונת מה? מוסרה, נכון? כן, יודע, תראה, אני אתן לך דוגמה. אמא של אשתי, כן. השנייה, כן. דיברנו על אשתי הפולניה. כן. אז אשתי השנייה, כשהאימא שלה הייתה אצלנו בבית, אז היא אומרת לי, תשמע, אם אתה היית הבן שלי, אתה היית רופא, אתה יודע? אמרתי לה, זה נדמה לך, את טועה, את לא יודעת על מה את מדברת, כי אם אני הייתי הבן שלך, אז זה לא היה יכול להיות, זה, או שאני לא הייתי יכול להיות אשכנזי, או שאת לא הייתי יכולה להיות מזרחית. זאת אומרת, במתכונת הזאת שבה אני מזרחי, אני בחיים שלי לא יכול להיות רופא, ואם במתכונת שלך, זאת אומרת, אז אף פעם. אז מה, אז היית נער כועס? הייתי, כן, הייתי נער כועס, משום שגדלתי לתוך השנאה הזאת, לתוך המסתמה הזאת, בתוך כל מה שקרה בשכונה. אנחנו בשכונה, כל מה שראינו זה ניידות משטרה, לא ראינו פרט לזה כלום, שום דבר. לא ראינו מעולם אף פעם... מישהי, אני לא יודע. ואתה יודע, זה מעניין מה שאתה אומר, כי אני מספיק מבוגר כדי לזכור את התקופה הזאת. למרות שאתה אומר שהיום יותר גרוע, אבל התקופה היא שגם המודעות הייתה הרבה יותר, הייתה לפני הפנתרים. רוב האנשים, רוב החבר'ה שמסביבך, קיבלו את זה כמציאות אוניברסלית. בוודאי שלא כעסו. לא, ואחר כך... לא, אז זהו, התכונה הכעס הזאת... הכעס זה אתה הבאת. לא, אבל האנשים בתוכם היו מלאי כעס, תראה. כן. כשאנחנו באנו וזעקנו לאנשים את הכאב שלנו, אז אנשים מיד הזדהו עם זה. זאת אומרת, הם ראו כאילו, הנה, באו אנשים שהולכים להוביל איזשהו מאבק. רק שבשלב מסוים הם לא היו מוכנים ללכת איתך עד הסוף ולהצביע בשלך. נו, הלכת לחדש, לרקח הלכת, בגלל זה, בגלל זה. אז הנה, זאת הטעות שלנו, בניגוד לחברי הצעירים האלה. אם החברי הצעירים האלה היו מקימים מפלגה שלהם, כמו שאני אומר עכשיו, אם אנחנו היינו עושים את אותו דבר... אתה גם בעד זה שהם לא יהיו פוליטיים במובן של ימין שמאל, של שום דבר. רק מחאה, רק כלכלה, רק חברה. בדרך שלהם הם היו משיגים... תשמע, אנחנו נשמע שיר ואחרי זה נעשה איתך שאלון. לסיום התוכנית, כי גם השיר השני הוא של הביטלס, זה במקרה או שאתה פשוט מאוד אוהב אותם? לא, יש 70 שנה ל... לכבוד ה-70 שנה של המקארטני. כן. הבנתי אותך. ראיתי אותו השבוע בטלוויזיה. וואלה. כמו פרסומת לבוטוקס. פרסומת לבוטוקס. זה מה שזה, פרסומת לבוטוקס. שאתה שותה?
שאלון קצר ואיתך, אני רוצה להתחיל דווקא בשמות. אתה פשוט תגיב, אתה יודע, כמו באסוציאציות, מילה אחת, שתיים, לא נאומים, בסדר? שלי יחימוביץ'. שלי יחימוביץ' זאת בן אדם שאני מבין שגדלה במה שנקרא שמאל וכו' וכו', והדבר הראשון שהיא עשתה זה כמו כל אנשי השמאל, זה לקסח את המזרחי שעומד בהנהגה ולבעוט בו ולהמשיך הלאה, לרכב על הגב שלו ולהמשיך הלאה. מי זה המזרחי? אמיר פרץ. אמיר פרץ, אוקיי. איציק שמולי? איציק שמולי זה בחור שאני מבין אני לא רוצה להגיד השתן עלה לו לראש, אבל ברגע של שיגעון, אז הוא אמר, אני חבר כנסת, והוא מכוון לשם. לדעתי, אסור לתת לאנשים כאלה להיכנס לכנסת, משום שהאנשים האלה הם הופכים להיות האנשים הכי גרועים. יאיר לפיד. יאיר לפיד זה בן אדם שגדל במשפחה, שמעולם אף אחד מהם לא עסק בעבודה בכלל. זאת אומרת, זה אנשים שכל הזמן חיים על חשבון גבם של אנשים אחרים. והאיש הזה, שבא מהמיליון, ומיליונר, וכל מה שהוא רוצה זה כמובן לייצג את, עוד הפעם, את אותם שכבות. הוא קורא לזה שכבות ביניים, אבל לדעתי זה... אני חייב להעיר כאן, זה שאני לא מתווכח איתך, זה לא כי אני מסכים איתך. תעיר, אתה אל תקבל את מה שאני אומר, תעיר ותתווכח. לא, אין לנו זמן לזה, וזה גם לא התפקיד שלי, אבל עם הדעות שלך אני לא אתווכח, אבל עם העובדות, נניח יאיר לפיד, הוא אחד האנשים שהכי עובדים שאני מכיר. הוא חרוץ נורא. אז אני אומר לך, אתה יודע מה זה בשבילי העבודה? זה עבודת כפיים. מה שאף אשכנזי במדינת ישראל מאז קיומה, אתה יודע מה, מהצפון עד הדרום אין אשכנזי אחד שעוסק בעבודת כפיים. אני אחזיר אותך אליי לגיל 15, עמדתי ועשיתי עוגות. עשיתי עוגות. אז באותה תקופה. אז אני אומר היום, אין אשכנזי היום, מהצפון עד הדרום שעוסק בעבודת כפיים. שלמה ארצי. שלמה ארצי? אני יודע, דוקטור. אתה ראית זמר שנותנים לו תואר דוקטור? הנה, בבקשה. אייל גולן. אתה מכיר מזרחי שהיו נותנים לו, אייל גולן, היו נותנים לו להיות דוקטור. מה אתה חושב? תואר דוקטור. אני חושב שהוא זמר טוב, הוא אפילו נושא את שם המשפחה שלי בעבר. ועכשיו קוראים לו גולן. ביטון, ביטון. היה ביטון? כן, כן, כן. לא ידעתי. אתה רואה? משה קצב. משה קצב זה... לא יודע, הייתי מעדיף שלא... לא לדבר. לא לדבר. טוב, בסדר. נעבור לשאלון הרגיל ממש בקצרה, כי הזמן שלנו מה זה השאלון הרגיל? מה? השאלון הרגיל שואל למשל, אם היית היום... לא אחד שבא ל... אני יודע. לא, ללשכת עבודה, יש לו איזה שאלון רגיל, זה לא זה. לא זה, לא זה. נגיד, אם היית חייב היום, לחיות שנה בארץ אחרת. חייב. כן. איפה זה היה? חייב, חייב. כן, מה הבחירה שלך? שאת יודע, בכאילו. רק פה. חייב. חייב, אני לא רואה את עצמי בשום מקום בעולם. תראה, הילד שלי היום מתחנן, אומר, בואו ניסע, נלך לאיזה מדינה, נחיה שם שנה, שנתיים, שלוש, אתה פנסיונר, אמא פנסיונרית, בואו נלך. אני לא מוכן לעזוב את הארץ הזאת, אני אוהב אותה, מת עליה, אני מוכן לטייל, אני מוכן לנסוע לכל מיני מקומות, אבל לחיות במקום אחר, רק פה. אוקיי. אם היית יכול להוסיף מקצוע לתוכנית הלימודים? מקצוע לתוכנית הלימודים? וואי, איזה הפתעה הזאת. נכון, אנחנו מפתיעים, אנחנו אנשים מפתיעים. משהו שיהיה קשור בעבודת כפיים, לתת לאנשים גם קצת משהו, משהו של זה, אני לא יודע, זה כל הזמן מלמדים את האנשים להיות... באוויר. כן, לא, לא להיות אנשי עבודה. האם יש לך חלום חוזר בלילה, חלום שפוקד אותך שוב ושוב? אתה לא חייב לספר לי מה, הוא סתם מעניין אותי. יש איזה חלום שהוא חוזר לך בלילות? אני מניח שכן, אבל אני לא... לא זוכר. לא יודע, אני לא יכול... בסדר גמור. אם היית יכול לחזור לאיזושהי תקופה היסטורית... כן. ולראות איך היה, לבדוק איך היה. לאיזה תקופה היית שמח לחזור? לראות, לרגע. לתקופה בהיסטוריה, לרגע בהיסטוריה. אני אספר בזמן שאתה חושב, אספר למאזינים שאתה ממש סורק את מוכחה. כן, אני מנסה, משתדל. בדיוק, אתה איתי, אתה איתי, אני בסדר. אני... אחד הדברים שהיו הכי הכי מזעזעים אותי, זה העניין של הניצחון על הנאצים. אם אני יכול להגיד, לחזור לאיזושהי היסטוריה שאני לא מכיר אותה אפילו, לא יודע אפילו מה היא, ולחוות אותה, ומרחוק כמובן, כן? לא להיות מעורב, מרחוק, מלמעלה. ואם היית יכול לחזור עוד פעם לרגע אחד בחיים שלך, עליי היית חוזר? אני יודע, לתנועה שלי, לחבר'ה שלי, לאנשים שהקמנו ביחד איתם את תנועת הפנתרים. שם בראשית שנות ה-70. כן.
שרלי ביטון, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. אני מודה לך. לא, אני מודה לך. תודה רבה. עכשיו תשמע, אנחנו מסיימים את התוכנית הזאת תמיד עם קטע קריאה, והפעם שיר נוסף, קטע משיר, כי השיר הוא ארוך, אין לנו זמן לכולו לצערי, מתוך הגיליון האחרון של הו. וזה שיר שנקרא, מי שממשש את החדק, אומר זמן. זה מוסס על האגדה ההודית שארבעה עברים פוגשים פיל. אחד ממשש את הרגל שלו, אומר, וואלה, זה חיה, וכו'. אז המשוררת יערה שחורי לקחה את האגדה הזאת וכתבה שיר, נקרא את ראשיתו. ארבעה עברים ממששים פיל. ארבעה עברים ממששים פיל, כמה לא נעים. אלה אנחנו. מדמים לעצמנו שהפיל הוא בית. שהפיל הוא ארוחת צהריים. שהפיל הוא מיטות נוחות. שהפיל הוא סיפור. שהפיל אינו עצבוני ורעבוני כי רב הוא. שאין לי אלא לדאוג לו למקום ולצור צורה. עליי לדאוג לפיל. אבל נדייק. מי שמחזיק ברגליים, אומר משפחה. מי שממשש את החדק, אומר זמן. מי שנוגע באור הפיל, אומר מדבר. ועל הרביעי, עם החתים, אינני יודע דבר. זה פשוט ההתחלה של השיר שעדיין, שהולך עוד מרחק גדול, אבל רציתי להתאים אתכם מעט מטעם תחילתו. יערה שחורי, מי שממשש את החדק, אומר זמן. מתוך הגיליון האחרון שלו. חברות וחברים, עד כאן אנשים מלילה, עורכת אימאיה קוסובר, עורכת המשנה נוגה ברגר, חברי המערכת שירי דודוביץ', נועם פלג ואורית פסקל, אהוד שכטר הביצוע הטכני וגם ג'קסון גם. תודה גם לארכיון מעריב, אתם יכולים לשמוע אותנו באייקאסט, כתבו אנשים בלילה. מחר תהיה כאן תוכנית מיוחדת, גם תהיה כאן מרב מיכאלי, האורחת שלנו, וגם יהיה עוד ייחוד שעליו נספר לכם מחר. למה שלא תהיו במתח? לילה טוב, אנשים בלילה.
horse run free, 'cause the desert had turned to sea. There were plants and birds and rocks and things, there were sand and hills and rain. The ocean is a desert with its life underground and the perfect disguise above. Under the city lies a heart made of ground, but the humans will give no love. See, I've been through the